כשהייתי בכיתה ח' אהבתי מאוד לשחק כדורסל. אהבתי גם מאוד חלל, ועניינה אותי השאלה. איך אפשר להתאים את חוקי הכדורסל למשחק על הירח? כתבתי על זה עבודה, ומהעבודה היא נולד הרעיון לסדרת הסרטונים הנוכחית. ספורט על הירח. סתם שתדעו. עמרי כספי, הישראלי הראשון שלנו בליגת ה-NBA בארצות הברית, בא לירח? היי יונתן, אם טסתי לארצות הברית, לליגת ה-NBA, הליגה הטובה על פני כדור הארץ, אז ברור שהליגה הבאה היא הירח. אז יאללה, אני בא. אוקיי, מעולה. הירח הוא סביבה שונה מכדור הארץ. המשחק ישתנה שם. יש תנאים להשתתפותך? על הירח לא הייתי מוכן לוותר על יכולת הקליעה שלי משלוש, אבל הייתי רוצה את מה שכולם רוצים. לקפוץ גבוה יותר, לרחף ולהטביע. עומרי, בשורות טובות. בשל כוח המשיכה הנמוך על הירח, רק שישית מכדור הארץ, תוכל לקפוץ הרבה יותר גבוה. הבשורות הרעות הן שכולם יקפצו בדיוק כמוך. לכן דבר ראשון נגביה את הסלים. פי שישה ליתר דיוק. כך שאם בארץ גובה הסל הוא 3.5 מטרים, בערך גובה של קומה ראשונה בבניין ישראלי ממוצע, בירח הסל יצטרך להיות בגובה של 18 מטרים לערך. וזה כבר אומר לקפוץ לקומה עשירית ומעלה. שלום גם לשי דורון, הישראלית הראשונה שלנו בליגת ה-WNBA בארצות הברית. מה התנאים שלך להשתתפות באליפות על הירח? כדורסל על הירח? ברור שאני בא. רק בתנאי שאני אוכל לשמור על הקורדינציה המעולה שלי. אוקיי, שי ועומרי, בואו נדבר על הכדרור. שחקני כדורסל מנוסים יודעים לחדרר גם בלי להסתכל על הכדור. זה מאפשר להם להסתכל סביב תוך כדי כדרור ולדעת איכן נמצאים השחקנים של הקבוצה היריבה. יש להם קורדינציית עין יד טובה. בחלל אנחנו מאבדים חלק מהיכולת של תאום עין יד, והתוצאה היא שהאסטרונאוטים איטיים יותר וחסרי קורדינציה. הבעיה הזאת של קורדינציה העסיקה את המהנדסים בנאסא, שכן חוסר הקורדינציה בחלל גורם לתאונות. למשל, ב-1997 חללית ההספקה פרוגרס התנגשה בתחנת החלל מיר וגרמה נזק כבד, בין היתר בגלל בעיית קורדינציה של האסטרונאוטים. לכן מקפידים בנאסא על אימונים בתנאי כבידה נמוכה ועל פחות עומס בימים הראשונים בחלל, כי המוח עובר ימי הסתגלות ואימון לתנאים החדשים. לכן שי ועומרי, קחו בחשבון אימונים לפני המשחק על הירח כדי שלא יברח לכם הכדור. ונעבור לעובדה אחרת. שחקני כדורסל צריכים להיות מהירים על המגרש. כשעוקפים את שחקני ההגנה למשל, צריך לעשות את זה בתנועות מהירות ובצורת זיגזג. וכדי לעשות זיגזג, אתם צריכים להיעזר בחבר קרוב, החיכוך. חבר הכי קרוב. כאשר שחקן כדורסל משנה את כיוון התנועה, הנעליים שלו מתחככות בחוזקה כנגד הפרקט. הפרקט מפעיל כוח חיכוך על השחקן, וזה מה שמאפשר לייצר תנועה מהירה בכיוון הנגדי. בירח, ניחשתם נכון, בגלל מיעוט כוח המשיכה יש פחות חיכוך, ולכן יהיה קשה יותר לעשות תנועות מהירות. ומה ייחשב כפאול? פה, על כדור הארץ. אם מפילים שחקן אל הרצפה זה פאול, כלומר עבירה. למה? כי יידרש לשחקן זמן לקום, ובזמן הזה הוא למעשה מחוץ למשחק. בירח, יידרש לשחקן זמן ארוך פי שישה לעשות צעד בודד. לכן, דווקא אם נדחף שחקן כלפי מעלה, הוא ירחף במרחב זמן ארוך יותר עד שינחת בחזרה. אבל, אם הוא נדחף כלפי מטה, יהיה לו קל יותר לקום. אז על הירח נשנה את החוקים. יהיה חוקי לדחוף למטה, ולדחוף למעלה ייחשב לעבירה. גם לזה נצטרך להתרגל. טוב, יונתן, תודה. אני בינתיים נשאר בליגת ה-NBA ובנבחרת ישראל. אני מאחל לך ולצוות המשימה של Space.il לשגר ולהנחיל את החללית הישראלית הראשונה על הירח. ולכל ילדות הירח של Space.il, המשיכו לחלום ולכוון גבוה. השמיים הם לא הגבול. לירח. לירח. תודה, עומרי כספי ושי דורון. תמשיכו בעבודה המעולה שלכם בכדור הארץ. והי, ילדות הירח, יום אחד עוד תגיעו לירח. או שתעשו את הטבעת המאה בסל השכונתי, או בסל הכביסה הביתי, מה שיבוא קודם.